עכשיו תסתכלי, עכשיו בגלל שזה זמן קצר. קצוב. בסדר, לא, כי מחפשים מישהו. כאילו, זה לא שחשבתי שאת מנסה סתם להתנהד לאיזו מחלקה. בסדר. בגלל שזמן קצוב, לכן זה כן צריך להיות פורמלי. זה לא יכול להיות בצורה מובלעת כזאת, זה עוד פורמלי. תקשיבו, ראיתי שמתפנה שם משרה, אתם מכירים אותי, נכון, לא מספיק זמן וזה וזה, אבל אני אשמח שתחשבו על אופציה שאני אעבוד שם ותתני את ההסבר. ותתני את ההסבר. עכשיו, תגידי, אני, העבודה הזאת בתפקיד הזה טוב לי, אבל הם, תגידי את השיקול שלהם. אני יכולה לתרום יותר. אני רוצה, ותעשיתי בצורה עוד יותר דרמטית, תגידי, אני רוצה שהארגון יצליח, מה שזה לא יהיה, ולמען הזה, אני חושבת ששם אני אתרום יותר. עכשיו, וכל אחד יספרו לו את האינטרס שלו. לא ברור מה האינטרס שלה, היא ברור מה האינטרס שלה לגייס אותך. זאת אומרת, לה תקשיב, במחלקה שלך תרוויח יותר. מה האינטרס שלה לשחרר אותך? במוגדר במוחר... היא... אה? היא לא יתאים, מה? לא, רגע, לא, לא. אנדרבה, אז יכולה להגיד, זה האינטרס שלי שישארי פה כמה שיותר, כי את עושה יותר טוב לכולם. וכשלא תרצי, תחי הביתה, מה אכפת לה? ביחס למחלקה שלה, מה אכפת לה? היא קיבלה כוח אדם יותר איכותי, בפחות כסף, וזה, מה אכפת לה? מה האינטרס שלה? אז קודם כל צריך לחשוב על זה, כי זה קודם כל מה האינטרס שלה. דבר שני, גם נפגעת מזה, כי המחלקה שלה מאבדת כוח אדם יותר איכותי. אבל אני יכול להגיד לך מה האינטרס שלה. האינטרס שלה יכול להיות, א' כל, המצפון שלה שהיא רוצה שהארגון ירוויח, ב' כל, האינטרס שלה יכול להיות שהיא לא רוצה שיגידו שהיא גרמה נזק לחברה בכך שהיא בזבזה את המשאבים שלך עליה. זאת אומרת שאם היא השנייה ממש תרצה שתעבדי אצלה, והוא יחשוב גם כן שממש רצוי שאת תעבדי שם, אז היא, האינטרס שלה יהיה לא להסתכסך עם שתיהם. מבינה את הרעיון? את לא הבאת אותי? ככל שיותר אנשים בחברה, תקשיב, יש פה מבחינתי שלושה. המנהלת הקיימת, המנהלת החדשה, והבוס. עכשיו, ככל שיותר אנשים בארגון ירצו שאת תעבדי במחלקה החדשה, אז האינטרס שלה יהיה שתעבדי שם, כי היא לא רוצה להסתכסך איתם. לא כי היא רוצה שתעבדי שם. אם האינטרס שלה שתעבדי שם, היא מבחינתה שתעבדי אצלה, עד שהיא מאצלך ואז תעברי לשם. מבחינתה שתתפטרי לך, מה אכפת לה? היא בסוף נמדדת לפי ביצועים של המחלקה שלה. אבל יש פה שני דברים. אחד, היא רוצה את האינטרס הכללי, ושתיים, גם היא לא רוצה להסתכסך עם אנשים אחרים. זאת אומרת שאם הבוס היא כפופה למישהו, היא מפחדת ממישהו. אם הבוס שלה איכשהו השתכנע, ובסוף שתיהם, כולכם, ושתי הזה, ועובדים אצל מישהו אחד. עכשיו, אם הבוס הזה השתכנע שאת פה יכולה להביא יותר תועלת במחלקה השנייה, אם איכשהו השתכנע, אני לא יודע, צריך לחשוב על זה, אחר כך להוריד את זה לפרקטיקה. אם הוא השתכנע, אני אסביר לך את הקו חשיבה, אם הוא השתכנע, אז בעצם זה אומר שהוא חושב שהבוסית שלך לא מספיק טובה, שאם היא יוזמתה בכלל לא יוזמת להעביר אותך לשם, כי אם יוזמתה צריכה ליזום. כי הוא אומר למה, את לא יגיד לאינטרס שלך, את צריכה לדאוג לאינטרס של החברה, החברה תעביר יותר כסף אם היא תעבוד שם. בסדר, גם אם היא בקשר טוב איתה, הבוסית שלך עכשיו, אז היא לא תרצה להחזיק מישהי שיודעת שהיא רוצה משהו אחר. אני לא מסכים. אני לא מסכים, יש לה אינטרס. לא, אבל היא יודעת שהיא מבועסת כי יודעת שיש תפקיד אחר. אני לא מסכים. למה אני לא מסכים? אני אסביר למה אני לא מסכים. אם הבוסית שלה הייתה אחותה, דוגמה, אז המערכת יחסים, תתרכז, אז המערכת יחסים... מי? אה? אני? אם הבוסית שלה, תקשיב... אתה, אם יש לך שכל, תנסה להבין מה אנחנו מדברים, זה יותר מעניין. אני לא... אחר כך אני אסביר לך למה דיברנו. אנחנו מבלבלים פה את המוח, אחר כך אני אסביר לך למה התכוון המשוח. זה קורה מעשיות, אני מתפזר. נכון, אתה אומר, מה... אתה אומר, איך נגיע לשם? מה זה מיכל מעניין? תעבדי פה, תעבדי שם, תעשי את הדינוס, רגיל קוביה, מה שעשה תעשי. אני עושה כאילו... בורח. אתה כאילו מנסה... טוב, בוא נתקדם. מה אני נעשה? הוא כאילו מנסה להבין, אומר, מה הם מסתבכים? קחי קוביה, עץ אופלי, שחקי, מה שעשה תעשי. זהו, מה מסתבכת כל כך? אבל את זה... זה גורלי, שלומי. זה גורלי, זה רוק מטבע. רגע, בואי נסביר. מה זה באמת? אחר כך אני אדבר איתך, עכשיו בוא... אחר כך אני אסביר לך על מה דיברנו מההתחלה בכלל. אנחנו מדברים פה על נושא אחר. אוקיי. אבל אני מבין את הצד השני גם. יש פה מבנה, ברור שיש מבנה, לעשות סדר. גולגולת. חזק.
כוח חלש, כוח חזק, רצון חלש, רצון חזק. בתוכו יש רצון בעד ונגד, אבל יש לו יותר רצון כזה, יש לו פחות רצון כזה. איך מחפפים את הרצון הזה על ידי שעושים את ההיפוך שלו, וההיפוך שלו הוא כפוף לאור, אז ההיפוך שלו מפה, יש איזה מבנה, יש איזה סכמה שלפי העובד העניין. עכשיו תסתכלי, אם הבוסית שמעלייך הייתה נגיד אחותך, לדוגמה, והמערכת היחסים האישית שלה איתך הייתה חשובה מהביצועים של המחלקה שלה, אז זה נכון שהיא כל כך חברה שלך, כל כך אוהבת אותך, כל כך זה, שתגיד אני כל כך אוהבת אותך מבחינתי שאני ארוויח פחות כסף במחלקה, ושהיא תעבור לעבוד שם. אבל עם כל הכבוד, הבוסית שלך יותר חשוב לה שהיא בסוף החודש תקבל את הבונוס שלה. זה בכלל לא מעניין אותה מערכת יחסים, היא עושה טובה שהיא מחייכת עליה בכלל, אוקיי? Mm-hmm. אם אומרים לה, תקשיבי, אם את מפסיקה לחייך אלייך, את מקבלת יותר כסף, היא תפסיק לחייך אלייך. מה שאני בא להגיד. גם תעשה לך פעם אותו זורק. כן, אם אומרים לה, אם את צועקת אליה כל בוקר, את מקבלת כפול, היא רוצה אליי כל בוקר. זה המידה, זה לא משנה, היא בסוף באה לעבוד שם בשביל הכסף, עכשיו תקשיבי. מה שאני מנסה לומר, זה שזה שאת לא מתאימה לתפקיד... בשביל הכסף? נניח. זה ש... לא, כי בסופו של דבר זה שיקול כספי, איפה אני אתרום יותר? זה לא משנה אם זה המותה או לא. בסוף, הפונקציונליות היא מי יכניס יותר משאבים לארגון. זה לא משנה אם זה ארגון שבסוף לוקח את המשאבים ומחלק אותם בחזרה. זה לא משנה. שמה שאני מנסה לומר, שהבוסית שלך... את צריכה לבדוק. את צריכה לבדוק שמנתחים את זה. מה שצריך לבדוק, זה תמיד מה האינטרסים של האנשים. מה האינטרסים של האנשים? יש, תראי, איך המבנה? עכשיו בוא נסביר... אוקיי, פחות או יותר הבנת מה צריך לעשות קודם כל. מה הבנת מה צריך לעשות? פרקטית, מה הבנת? מה את עושה לדוגמה? פרקטית, אני מבינה שלכל אחד מהצדדים יש אינטרס מסוים. שאני יכולה מצד אחד, אלא... מצד אחד המנהלת הנוכחית שלי, אין לה כל כך אינטרס לשחרר אותו, אם היא נסתם השקיעה בזמן. מצד שני... מה לא אמרת? מצד שני יש לה אינטרס שתישארי אצלה. את אמרת, אין לה אינטרס לשחרר אותי. לא, אבל תגידי את האמת. לא, אבל תגידי את האמת, יש לה אינטרס שנשאר אצלה. כי היא מקבלת כוח אדם יותר מכולו. יש, אני לא רואה למה שהיא תרצה לשחרר אותי, ויש לא רק שאני לא מבינה למה שהיא תרצה לשחרר אותי, אלא גם, אם נגיד את עושה עבודה גרועה, יש לי אינטרס לשחרר אותי. רק לא נהיה לסותר אותי, כי רק קיבלה אותי לפני חודש. לא רק שאין לה אינטרס לנייד אותי החוצה, יש לה אינטרס שאני אשאר אצלה, זה אינטרס יותר חזק. תבינה? זה לא אין כוח שדוחף אותי ימינה, זה יש כוח שמושך אותי שמאלה. זה לא, זה שונה. עכשיו, מה האינטרס שלה להשאיר אותך אצלה? כי את כוח אדם יותר איכותי, זה הכל. זה מאוד פשוט, זה לא מורכב כל כך. אוקיי, אז תסביר. עכשיו צריך להיות מודע לכל ההיבטים. מצד שני, יש את הצד השני של המנהלת, שכביכול אני רוצה להתקבר שם, שהיא בכלל לא יודעת, בכלל לא יודעת. אני לא דיברתי עם אף אחד מהגורמים עדיין. עכשיו לא רק שהיא לא יודעת שאת רוצה, היא גם לא יודעת שאת מתאימה. לא, לא, יש גם את זה חידוד. זה לא רק לא אמרתי לה שאני רוצה, גם לא יודעת אם היא יודעת בכלל... אם האופציה בכלל, אם המחשבה עובר לה, אולי שהיא תעבור אלינו, אפילו זה אולי אין את האופציה בכלל בראש. אוקיי. ואצלי, המקום שלי לעשות את הסדר זה בעצם להבין את שני המרכיבים. אני הייתי מתחיל את האמת, את ההבנה שלך במקום אחר. הייתי מאיפה מתחיל אותה? מהאינטרס שלך, בסדר? קודם כל את האינטרס שלך. לי יש אינטרס לעבור לשם. אוקיי? קודם כל, מה אני רוצה? אני רוצה לעבור למחלקה השנייה. אבל זה דיאלוג שקיים לי, שאלה אם זה משהו שאני צריכה גם... לא, כשאת עושה את הסדר בראש, לא, חכי רגע. אני אומר, כשאת עושה סדר בראש, תעשי אותו מסודר. קודם כל תתחילי בהכי חשוב. הכי חשוב זה אינטרס שלי. האינטרס שלי, מסיבות כלכות, לעבוד שם. עכשיו, מה עושים כדי לשנות? מה עושים כשרוצים לשנות משהו? הולכים צעד אחד אחורה לסיבה, לשורש. עכשיו, עכשיו, את נמצאת פה... נער אותי משור. דוגמה, בן אדם רגיל להשם. הוא אומר, אני רוצה מרגיל להשם לעבור למפסיק להשם. מה אומרים לו? תבדוק למה אתה רגיל להשם, תזיז את הלמה, אז תלך ללא רוצה להשם. בסדר? עכשיו, את נמצאת במחלקה X. את אומרת, אני רוצה לעבור לפה. אז אנחנו בעצם שואלים, למה את נמצאת במחלקה X? דהיינו, איזה אינטרסים בארגון גורמים לכך שתהי פה?
ואיזה אינטרסים בארגון גורם לכך שלא תהי שם, ואז אנחנו עכשיו צריכים להפוך אותם שיהיה יותר רצון שתהי שם מאשר שתהי פה. מבינה? זאת אומרת, אנחנו בודקים במי תלוי, אנחנו הולכים לשורש, לסיבה, במי תלוי אם תהי פה או שם, אז זאת אומרת, זה תלוי בכמה אנשים, תלוי גם בה, גם, גם, גם בה, גם במנהלת השנייה וגם בבוס, נגיד. אוקיי. עכשיו השאלה היא זה במי זה הכי תלוי, ואיפה הכי הרבה מפעילים את הלחץ. ואז בודקים את האינטרסים של כל אחד. מה האינטרסים שלה שאני אשאר, ומה האינטרסים שלה שאני אעזוב, ומה המקום שלא אכפת לי אם אני אעזוב. שלושה. למה היא רוצה שאני אשאר? למה שהיא תרצה שאני אעזוב? ולמה לא, ולמה שהיא תהיה ניטרלית? אחר כך בודקים את המנהלת המחלקה החדשה. למה שהיא תרצה שאני, שאני לא אבוא אליה למחלקה? למה היא תרצה שאני כן אבוא אליה למחלקה? ולמה לא יהיה אכפת לה? כי יש גם אותה, מה אכפת לה? מה האינטרס שלה? תגיד, למה אני צריכה להסתכסך? יש גם את השיקול הזה, למה אני צריכה להסתכסך איתה? אני אגייס מישהי חדשה וזהו, מה אני צריכה שכל הזמן שתגיד לי, גנבת לי עובדת? גם זה יכול להיות שיקול, שזה אולי אינטרס שלה, לא לרצות לקבל אותך, לדוגמה. וחוץ מזה, אם היא, וחוץ מזה, גם יכול להיות שהיא תמצא אולי עובדת יותר, שהיא חושבת שהיא יותר טובה ממך. גם זאת אופציה, גם זאת אופציה, נכון? אבל צריך לדעת יפה, אז יפה. ועכשיו צריך לבדוק מה הוא, למעלה. האם הוא, יש לו בכלל איזה אבא נידון, או שהוא מבחינתו, הוא לא אכפת לו בכלל, רק מה ששתיים אומרות. עכשיו, הרעיון הוא שאת צריכה לעשות, להביא מצב, שיהיה יותר רצונות שתהיה שם, מאשר שתהיה פה. זאת אומרת, גם צריך לשחרר את הרצון שהיא רוצה שתישארי פה, וגם צריך לשחרר את הרצון שהיא תרצה שלא תעבדי אצלה שתישארי פה, וגם עכשיו צריך לחזק את הרצון שלה שתעברי לשם, וגם צריך לחזק את הרצון של הבוסית שפה שתתקבלי אליה, וגם צריך לגרום לכך שהוא ילחץ עליהם שבאמת תעברי מפה לשם. מבינה? זה הרעיון. זה הרעיון. זה הרעיון. לא, רגע, לא, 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 אני לא מסכים, אני לא מסכים, אני לא מסכים, אסביר למה לא. בוא נניח שזה הרבה עבודה. רגע, שנייה, אבל ככל שזה לא מסודר לך בראש, עם מי אני צריכה לדבר, על מה אני צריכה לדבר, מה אני אומרת, מה יותר חשוב, יותר חשוב שאני אטפל בזה שהיא לא רוצה שאני אעזוב, או יותר חשוב בזה שאני אנסה לשכנע אותה למה כן כדאי שאני אעזוב. איפה אני צריכה לשים את הלחץ? מה הדבר שהכי קושר אותי למחלקה הזאת מצד הבוסית שלי? זה שהיא מפחדת שהיא גרם לנזק? אם זה הדבר שהכי גורם, אם זה הדבר הכי חזק שמחבר אותי לפה, אני צריך להקוט אותו. צריך לתת, כשאני מדברת איתה, במקום לספר לה שאני יכולה לתרום שם יותר, אני אספר לה שהמחלקה פה לא תיפגע ויכולה למצוא מישהו שמתאים יותר לתפקיד. מבינה? נגיד שאת באה לעכשיו לדבר עם הבוסית הקיימת שלך, עכשיו את יכולה להגיד לה שני דברים, את יכולה להגיד לה, תראי, אני יכולה לתרום שם יותר. את יכולה להגיד לה, תראי, לא מתאים לי לעבוד פה, תרחמי עליי, תגרמי לעבוד, תעזרי לי לעבוד שם. את יכולה להגיד לה, תראי, את יכולה למצוא מישהו שיותר מתאים, כי הוא עובד בצורה יותר שבלונית, כי הוא עובד בצורה יותר רובוטית, לא יודע מה. עכשיו, איך תדעי מה להגיד לה? לפי שאת בודקת, מה אני חושבת שגורם לה לרצות להשאיר אותי פה ולא לרצות לדחוף אותי לשם. מבינה? עכשיו, אז גם צריכה לעשות את זה בחוכמה. כי אם תגיד, אם תגרימי לה לחשוב שאת עובדת לא מספיק טובה, אז אולי גם לפה, אז אולי בסוף תתבלבל, תגיד, רגע.